גם ישר. לא נורא, בוא עשה ארוכי. תחזיק. רגע, אוי. אל תיגע בזה בשום דבר. בוא. הנה, תן לדוב. אמא, בא לי. עוד? תמי, די, תיזהר. בוא, אז בוא. הוא מקף המין שלי, אמא. אמא, בא לי עוד. הנה, אני אשים לך רגע. הנה לשר יש דבש. שר גם האכיל את הדבר, רק שלא יכניס את היד. זהו שר. שר, בוא, אני גם רוצה. וואי, כמה. טוב, תיקחו את זה בעצמכם, נמאס לי להתעסק עם הדבש הזה. Ancora capo di tutto qua, ma